חזרנו, ערב טוב לצופי מדברים מצוף. אני מינה חיימוביץ' ולצידי. ערב טוב שוב מינות. אהלן אורנה, מה שלומך? כעת מתארחת באולפנינו, מעצבת הפנים. סטלה בחר, ערב טוב סטלה. ערב טוב. ברוכה הבאה. סטלה הגיעה אחרי מסע ארוך בכל הנושא של אומנות, יצירה, עשייה, נגעת בחומרים, ואז הגעת לנושא של העיצוב. ספרו לנו קצת על הרקע שלך, ואני גם יכולה להגיד לצופים שאת מתמחה בנושא של צבע. ספרי קצת. מאז שאני זוכרת את עצמי, ובניגוד לרעיון הקודם שלנו, אני לא אחשוף את גילי, אבל מאז ומתמיד הייתי מחוברת ליצירה. זה חלק ממני, אני מרגישה שאני לא יכולה בלי זה. ויצרתי במגוון גדול של תחומים, החל מציור, ציור על עץ, אקוורל, אריגה, ציירתי לזכוכית, ממש עבודות אומנות, ממש תמונות על זכוכית, שיפוץ רהיטים, חידוש רהיטים, אני מאוד אוהבת להתלכלך, לצפות. לגעת חומרים, בנאדם שאוהב להרגיש את החומר, ובדרך החומר את יוצרת את האומנות. נכון. זאת אומרת, יצרתי בבדים ובצבע ועל רהיטים ועל זכוכית. בשלב מסוים הרגשתי שאני רוצה לאגד את כל הידע הזה של עולם הצבע והחומר ואת כל הניסיון הגדול שצברתי, רציתי לאגד את זה תחת קורת גב אחד ולתת איזה ביטוי ביצירה אחת גדולה. ואז הגעתי לעיצוב פנים, כי היצירה הגדולה היא בית. ואז ככה את משלבת למעשה את כל הידע שצברת במשך השנים, והניסיון שלך בתחומים, בתחומי האומנות ובמגע עם החומר, למעשה זה משהו שאת משלבת אותו בבית, בתוך עיצוב, כעיצוב פנים. לגמרי, כי בית מכיל צבע, מכיל צורות, מכיל חומרים, והניסיון שיש לי בשילובים, ובחיבור של כל החומרים והצבעים ביחד, זה יהיה ביטוי שם ענק, כי אני באה עם ניסיון מאוד גדול, עם תעוזה יותר גדולה, עם חזית, דעת לגעת בחומר ולהשתמש בו נכון, בחומר ובצבע. ואני מאוד נהנית, כי אני עדיין ממשיכה את היצירה שלי, ועוד יש לי זכות לעזור לאחרים בזה. ולתרום מהיצירה שלך גם עבור זאת. ממש לגמרי, לגמרי. רציתי לספר, לשאול אותך, סטלה, לגבי נושא של צבע. צבע זה אחד הדברים שהכי משפיעים עלינו, על מה שאנחנו מרגישים, על מה שקורה לנו, על החוויה שלנו כשאנחנו נכנסים לחלל, אם מדברים על בית. מה את יכולה לספר לנו על צבע? מה השיקולים? איך בוחרים צבע? מה משפיע יותר? מה משפיע פחות? את יודעת, מה משתמשים בסלון? מה את עושה בחדרי שינה? קצת הנושא של לגעת בנושא של הצבע בעיצוב, בעיצובים שאת עושה. אני רוצה ברשותך רק להסביר כמה הצבע הוא חשוב. בגלל שרובנו מאוד נצמדים ללבן ולבז', יש מיתוסים שלמים סביב זה, והצבע הוא מאוד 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 משמעותי ביצירת האווירה בבית. אוקיי? לגמרי. דווקא זה ידוע שחללים שמאוד מאוד לבנים הם משעממים, ובשלב מסוים הם אנחנו נרגיש שם ריקנות, ניכור, דיכאון, מחפשים על שעבירה חמה. בדיוק. אז הצבע מאוד משמעותי ביצירת האווירה, וזה הדבר הראשון שאנחנו מרגישים אותו עוד בכלל לפני שאנחנו מבינים, שאנחנו קולטים שיש שם איזשהו מטבח מאוד מיוחד, ופמותים צבעוניים. עוד הרבה לפני אנחנו מרגישים, אנחנו נרגיש, וואו, נעים פה, לא נוח לי, שמח לי, אני שמחה, לא נעים לי. אז אפשר להגיד שהצבע גם משפיע על מה אנחנו מרגישים. הוא משפיע גם על הרגשות, ובמצבים מסוימים הוא משפיע עלינו גם פיזית. כי בחלל שנגיד אני ארגיש בו אי שקט מסוים, אני יכולה אפילו לראות לכם דוגמה, אני יכולה גם לצאת ממנו עם כאב ראש. זאת אומרת, זה ממש משפיע על איך שאנחנו מרגישים. כי אם החלל הוא אפל, למשל, כולו שחור והאור, נכון, אז יש אולי חודר. נכון, אני ארגיש שם עדיין, אנחנו תמיד צריכים לזכור שהחוויה היא סובייקטיבית.
כי בשביל אחד הצבעוניות היא נהדרת, נכון? אבל אנחנו מדברים על בית, אוקיי? אחד לא יוכל להכיל את הצבעוניות הזאת לאורך זמן, והשני לא יוכל להכיל צבעוניות מאוד פסטלית ובהירה. אז עדיין אנחנו מדברים באופן כללי, כן. כמובן החוויות הן סובייקטיביות. זה גם כשאת מעצבת לאנשים בתים, את בוחרת את הצבעים, את מוכרת, אני משארת בהתאם לה... את לא מכירה אותם בהתאם לאופי שלהם, בהתאם לצרכים שלהם, את שואלת שאלות ודרך זה את מכוונת אותם ומציעה להם דברים שמתאימים לדיאגנוזה שלך לגבי אנשים, אני משערת, כי לא כל בן אדם יודע להגיד איזה צבע אני רוצה לראות בבית, אבל אני חושבת שדרך הצבע את יכולה לתת להם להרגיש חוויה מסוימת. איך את מתחילה באמת? איך את מתחילה אדמה כשאת מגיעה לעצב בית, לתכנן את הפנים של הבית? איך את מתחילה לבחור את הצבעוניות של החלל? אז דבר ראשון, אני מגיעה לשם, כמובן צריך לבדוק את הקשר. דבר ראשון, להבין זה הדבר החשוב ביותר, לא החשוב ביותר, אבל מה שחשוב מאוד זה לבדוק את התאורה בחלל. זאת אומרת, כמה אור טבעי יש שם. כי אם ניקח דירה צפונית, ובאותה כניסה שכן הוא בדירה דרומית, ואנחנו נעצב אותו דבר עם אותם צבעים, וכל יהיה אותו דבר, כשאנחנו ניכנס לשתי הדירות האלה, האווירה תהיה שונה. נרגיש אחרת. נרגיש אחרת, חד משמעי, כי האור מאוד משפיע, הוא מכניס איזושהי שמחה, אפילו האור המלאכותי, אפילו פה באופן, כבר אנחנו מרגישים, נכון. משהו טוב יותר, נעים לנו יותר, תיכנסו לחדר שהוא קצת יותר אפל, שהתאורה שם היא לא טובה, וכבר יכניס אותנו ככה לאיזשהו עצב או איזשהו דיכאון מסוים. אז לכן התאורה היא מאוד חשובה. אני, למשל, אז חשוב לי כמובן לדבר עם האנשים. בדרך כלל, יהיה להם קשה להגיד איזה צבעים הם רוצים, לכן הם פנו אליי. יחד עם זה, אני בניסיון ושאלות מנחות, אני מנסה להקשיב גם בין השורות, מספיק לי מילה אחת, והיא כבר תהיה נקודת המוצא, ומשם אנחנו נמשיך. למשל, בפרויקט הזה, גם קודם כל, הדירה הייתה מאוד מאוד אפלולית, הכל היה מאוד מאוד צפוף, אז קודם כל קצת שבר מכירות, הכנסתי אור טבעי שכבר נתן הרבה אור, והם אמרו לי מילה אחת, הגברת הזו פנסיונרים, מאוד נחמד, עשו שיפוץ כללי בבית, והיא אמרה לי, אני רוצה צבעים חמים. עכשיו, צבעים חמים, זאת הייתה נקודת המוצא שלי. ועדיין פתוח להמון המון אפשרויות, אבל זה היה כיוון. אז מה עשיתי עם הכיוון הזה? אני מתחילה כמובן מהצבעים הגדולים, מהריצוב ומהקירות, ואחר כך אנחנו יורדים ברזולוציה לרהיטים, אחר כך לפריטים, הריצוב, התמונות והקדים. אז הקיר, אני רוצה לדבר רגע על הקיר, למרות שבצילום קצת קשה לראות, אבל אני לעתים סופר נדירות משתמשת בקירות לבנים, בלבן שלג. כי לבן שלג, החיבור בין הלבן לבין הצבעים בחלל הוא בדרך כלל יותר חד, ואם התאורה היא לא טובה הוא הופך להיות אפרורי. כן. ולחברות הצבעים היום יש תתי גוונים של לבנים מדהימים. יש יבנים ולבנים בגוונים שונים שאנשים אומרים, מה זאת אומרת לבן? יש 100 סוגי לבן, על איזה לבן אתה מדבר? יש אינסוף סוגי לבן, בדיוק. לבן מוקה, לבן פלחל, לבן זהב, לבן פודרה, ואני משתמשת, אם אני רוצה להשתמש בקיר בהיר, אז אני תמיד אשתמש באחד מהגוונים האלה, מהתתי גוונים, ישר זה יוצר איזושהי הרגשה הרבה יותר עוטפת ורכה בתוך החלל. ונקודת המוצא שלי פה הייתה הריפוד של הקורסאות. הגברת רצתה צבעים חמים, אז
בסופו של דבר היא בחרה את הצבעוניות הזאת, ומתוכה יצאתי ובניתי בעצם את הצבעוניות של החלל. למעשה זה להתאהב במשהו אחד, וממנו להמשיך, ממנו לצמוח. כן, מהקורסאות, הווילונות הן בצבע ירוק זית, זה ממש נתן צבע לכל הקיר, הקורסאות התואמות, הפינת אכילה, גם כן הכיסאות צבעוניים, במטבח גם כן יש לי ארונות, העליונים והתחתונים הם שונים, ואז נוצרה פה הרמוניה מאוד נעימה, ויחד עם זה יש פה צבעוניות. את נכנסת לחלל ואת רואה צבע, כן. אבל במינון שהוא נעים ושהם יכולים לספור אותו. בדירה הזו למשל, זה זוג צרפתי ש... אתם יודעים שהצרפתים מאוד אוהבים את השמש הישראלית. מאוד אוהבים. והם ממש, הם רצו דירה מאוד מוארת, להרגיש את, את האור הישראלי ואת האדמה, ויחד עם זה, הם ביקשו שהסגנון יהיה אלגנטי מאופק. עכשיו, יש פה איזושהי סתירה בין הדברים. צריך לחבר בין חם לאלגנטי. כן. ואני חושבת שיצא פה עבודה מאוד מוצלחת, הכנסתי טיח ועץ. איך הם קיבלו את זה? כי סך הכל הצרפתים, יש לנו צוג מאוד קלאסי, אנחנו מכירים קצת את הייצור הצרפתי ואת ה... איך הם קיבלו משהו? זה סך הכל ייצור די ישראלי, להשתמש בחומרים, להשתמש בטיח, להשתמש בעץ ו... זה מה שבקשו, זאת אומרת, זה מה שהבנתי בסופו של דבר, כשהם אמרו, אז אני תמיד מציעה. אנחנו מדברים ואני מציעה את החומרים ואנחנו רואים אותם. כן, התהליך שלך, כשאת יושבת שאת מציעה לאנשים את תהליך העבודה, את עושה להם איזושהי הדמיה שיוכלו לראות איך זה יראה ואיך החומרים ירגישו, כי לפעמים לאנשים מאוד קשה לדמיין. אוקיי, יהיה לי עץ, יהיה לי טיח, איך הדברים יתחברו? איך אני ארגיש את החלל? נכון. איך את עוזרת להם? מה הדרך שלך לעזור להם להרגיש את החומרים והצבעים שאת משתמשת? נכון, אנשים חצודק, הם מאוד אוהבים לגעת ואין כמו מראה עיניים. יחד עם זה, הדמיות הן די מנוכרות, הן יכולות לשקף טוב את התכנון, אוקיי? את החלוקה של החלל, פחות את האווירה של הצבעים, אף פעם הצבע במציאות לא יהיה תואם לצבע במחשב וגם לא הטקסטורה, ולכן העבודה נבנית לאט לאט. כי את צריכה למעשה לקחת אותם למסע. זה מסע. ואנחנו יוצאים למסע. שאני באופן אישי מאוד נהנית ממנו. ואין כמו למשש את הבדים ולבחור את הצבע המדויק שמתוכו אחר כך אנחנו מוצאים ממנו את הצבע של הקיר ושל הווילונות ונבחר איזשהו חומר מיוחד שמתאים. תהליך מרתק, נכון? זה חוויה, זה מסע. מסע בעולם של פושירתי. זה ללכת לאיבוד. ולמצוא את הדרך, ולגלות את הדרך. טוב, אני אתאהב בעוד משהו, להרגיש עוד משהו, ולחבק עוד משהו, וככה להתקדם. זה שלב שלב. ולחבק את מה שאתה תמיד אוהב. והכיף הגדול גם, זה שאני מצליחה להדביק בהתלהבות שלי, את הלקוחות שלי. זאת אומרת, אין לי לקוחות שיעשו רק דירה שהיא לבן ואפור, למשל, תמיד אני אכניס לשם איזשהו צבע. כי את עובדת עם מקום, אני מרגיש לפחות שעובדת ממקום מאוד אמיתי, ממקום שאת מאמינה בו. כשאתה מאמין במשהו, אתה יכול לסחוף אחריך עוד אנשים, ברגע זה לקוחות, או כי את כנראה מדברת עם מקום מאוד אמיתי, ממקום מאוד נכון, ואת מתאימה את הדברים, את הבחירות שלך ללקוחות. למעשה זה לא דברים שהם מרגישים איתם זאת אומרת, זה לא משהו זר, זה משהו שהם יכולים להתחבר אליהם כי הרגשת אותם נכון. נכון מאוד, ואני תמיד עושה הפרדה מאוד ברורה, כי כמעצבת פנים, התפקיד שלי הוא ליצור בית שלהם יהיה טוב בו, כמובן שישקף אותם ושהם ירגישו שם טוב. הטעם שלי הוא לא רלוונטי, לי יש בית ו... בטעם שלי, כן. כמו שאני אוהבת, אבל הרגישות וההקשבה למה שהם אוהבים, הצבעים שיהיו להם נעימים, והכל תוך שיתוף פעולה מלא, ואנחנו הרבה רואים את הצבעים ואת החומרים, ותמיד יש אופציות, הרי עיצוב וזה, זאת יצירה, זה כמו אומנות, אני יכולה לשלב כל דבר עם כל דבר. הסוד פה הוא ברגישות והקשבה. באיזון. ולמצוא את האיזון בין ה...
זאת המומחיות, כי הרי, כי הרי מה זה, מה זה חלל הרמוני? חלל הרמוני, הרי יש חללים שאנחנו ניכנס אליהם, ואנחנו נגיד, השקיעו פה בעיצוב, מעניין, יפה, באמת יפה. ויש חלל שניכנס אליו, וזה יהיה מהבטן. ירגיש. וואו. איזה נעים. כל כך יפה פה, כל כך נעים. בלי לדעת להגדיר. בלי לדעת להגדיר. אבל אם אני פורטת את זה, זה בעצם שיש פה חלוקה, זאת אומרת, האווירה תהיה מורכבת מהצבע עצמו, מהעוצמה שלו, ואיך הוא מחולק בחלל. סטלה, אני רוצה להודות לך מאוד שהגעת לתוכנית. תודה רבה.